לא? אוקיי, אז כניסה. בואו נתחיל עם הסלון. נתחיל עם הסלון. סלון. אוקיי. ובוא תראה לה גם את דלת יציאה נכון. למרפסת. היא נעולה. יציאה. פרגולה, חשוב. כן, מאוד חשוב. אבני גריחה וזה לא דשא, וזה נראה גם מאחורה. זה נראה לי... חצץ מאחורה. חשוב להקפיד לסגור את הדלתות. זורים? לא, עקרבים ונחשים. טוב, שם נדע. זהו, זה המטבח. ואמרנו נשארים כאן הקירה. נכון, נכון. כל השולחן ליד המטבח זה גם חשוב. יופי. שירותי אורחים. רק תדליק את האור, כן. אוקיי. תסביר לה שהבטון, הפצע בבטון לא נשאר. טוב, אני חושב שאת מסבירה יפה. טוב, חדר שינה הקטן, ללא ארונות בדיוק, וללא שתי טלוויזיות שעומדות פה כבר. כן, מחזיקים טלוויזיות. יש לנו ככה בציוד. חימום זה מזגנים. מזגנים, מעולים. זה המזגן הכי טוב בעולם. זה מזגן של מיצובישי, הוא לא קופא בחורף. יש בעיה שמזגנים קופאים בחורף. כן. ואז אם אתה מדליק אותם ב-12 בלילה, אחרי שכבר המעלות יורדות מתחת לאפס, הם לא נדלקים לך. אז פה זה לא. אוקיי, זה המקלחון שיש בו גם אמבטיה. חדר אמבטיה פלוס מקלחון ושירותים. וכיור רחב, והארון וכיור נשארים כאן. נכון, נכון. הארון וכיור נשארים. הנה בעלך. הארון והכיור. אוקיי. סבבה? מסדרון. ויש הרבה בית. נכון. ממ"ד. שהוא היום חדר המשחקים. מבולגן, סליחה. וגם לא נשאר בו כלום. אפילו לא המנורות. נכון. אנחנו חזקים לשים מנורות. נו, אז מעולה. או מעבר לתקרה. מנוסים, אני מבינה. כן, מאוד. חדר ילדים, חדר שינה ילדים. עם שתי מיטות שהן בעצם אחת. נכון. שלא נשארות כאן, מן הסתם. נכון. חבל. אוקיי. וחדר הכביסה. חדר הכביסה שזה בעצם משמש גם כמקלחון נוסף, ושירותים אם רוצים. פה זה משמש כחדר בלגן. מכונות כביסה תעשייתיות יש לך? כן, 10 קילו. ועדיין, הכביסה תמיד מלאה. כן, זה מוכר. נכון, שלא בשימוש. טוב, וזה יכול... ויחידה נוספת של הבית, יש לה כניסה נפרדת, מדרגות. ומתחת למדרגות יש... שזה מעולה, לאופניים, לבימבות, אופניים יש הרבה, זה חשוב. כן. אוקיי, זו היחידה. נתחיל במקלחון ושירותים. נמשיך בחדר הגדול שיכול לשמש או כסלון או כחדר שינה כשבאים אורחים, מה שתחליטו. יש גם יציאה למרפסת. חלון גדול. מטבח. מרפסת חצץ. זה לא מעניין כל כך. נכון. וחדר נוסף שגם יכול להיות חדר עבודה, יכול להיות
חדר שינה, מה שרוצים. אין כאן תריסים בשום מקום? לא. וואלה. לא, אין תריסים בכל הבית, אני שמתי וילונות במקומות ש... זהו, תעשה שלום לאשתך. שלום. ומה היא אומרת? אומרת נשגב עם? לא כדאי. טוב, אוקיי.